שלום לכולם וברוכים הבאים למתחברים, הפודקאסט של רותם. אני ניר בכר, ראש אגף הסלע, וביחד נתחבר לכל מה שקורה אצלנו בחברה. בכל פרק נשים את הזרקור על האנשים, האתגרים וההצלחות, ונספר לכם על רותם בצורה שלא הכרתם. ברוכים הבאים לפודקאסט של רותם, הפודקאסט שיגרום לכם להכיר את רותם יותר טוב, הדברים המעניינים ברותם, קודם כל זה אנשים, 2 אתגרים מאוד גדולים, והפודקאסט הראשון אנחנו מארחים את אילן ברקאי, סמנכ"ל בכיר לתפעול, שיסביר לנו קצת על האתגרים, על הדברים הגדולים שהעתיד טומן בחובו, ואיך אנחנו עתידים לעמוד בהם. אז קודם כל ברוך הבא אילן לפודקאסט. בוא, לפני שנתחיל, תספר לי קצת על אילן הבן אדם, אילן האבא, אילן עם התחביבים, שנכיר אותך קצת מהצד הפחות ניהולי, מה שנקרא. אז קודם כל כיף להיות פה. זה מאוד מרגש לפתוח את סדרת הפודקאסטים על רותם. אז קצת על עצמי, אז אני גר במרכז, שזה קצת שונה, כי בדרך כלל רוב האנשים באמת גרים באזור הדרום. אני חושב שאתה המנהל הראשון ברותם שגר במרכז. כן, יכול להיות, אבל המרחק לא שובר אותנו. אז אני גר באמת במושב, גדלתי במושב כל החיים. נשוי, 4 ילדים, 3 בנות ובן. 2 בנות כבר נשואות, בן בצבא, והילדה הקטנה בת 17. אוטוטו סבא אילן. בינתיים כל אחד רק עם כלב, אבל כן, יכול להיות שמתישהו גם יהיה ילדים. יש כבר את הגיל שאתה מחכה לזה, כבר שיהיה בבית גם קצת נכדים, אבל מקווה מאוד. תחביבים יש הרבה, אז קצת קשה לאזן עם העבודה והבית, אבל מסתדרים, גם ספורט. מצליח לרוץ מדי פעם, לא בקצבים שלך, אבל אני מצליח לרוץ. רוכב על אופנועים, גם בשטח, גם בכביש. אוהב הרבה לטייל, משתדל לנצל את הסופי שבוע. אז יש הרבה שילוב ואתגרים, גם בעבודה וגם ככה להעביר את הזמן הטוב בבית. אופנועים בכלל זה פטיש רציני, זאת אומרת, באיזה גיל זה התחיל? עבדתי פעם בהיסטוריה שלי, אז כשהתחלתי ככה אחרי הצבא, כל מיני דברים, אבל 5 שנים עבדתי בחברת אופנועים גדולה. גם הייתי רוכב וגם מתעסק באופנועי שטח, היה הרבה מאוד שנים. אחר כך עבדתי קרוב ל-15 שנה בחברת אינטל, במפעל בקריית גת, בכל מיני תפקידים כאלה ואחרים בעולמות הייצור הייתי. וב-2014 החלטתי לעשות איזשהו שינוי, דרך אגב אני עבדתי משמרות כל השנים, התחלתי שם בתור מפעיל, והייתי מספר שנים מפעיל והתקדמתי. את הלימודים שלי עשיתי במסגרת העבודה, וסיימתי שם בתפקיד שהייתי אחראי על חלק ממערך הייצור, מפעל מאוד מאוד גדול. והחלטתי לעשות שינוי ב-2014, אמרתי חייב להיות איזשהו, באמת חייב לעשות משהו, כבר הייתי בגיל 45 וצריך לעשות איזשהו שינוי בקריירה, ועברתי לחברה בדרום, לחברת טבע, ובשנים האחרונות הייתי 7 שנים בטבע, בעצם בשנים האחרונות ניהלתי גם את מפעל טבעטק, שבוודאי אתה מכיר אותו בדרום, בנאות חובב, ומפעל במרכז בנתניה, אז הייתי משלב נסיעות בין נתניה יומיים בשבוע, 3 ימים בשבוע. זה נקרא לחלוש את המדינה בכל שבוע. יוצא לי לא מעט ברכב, וזהו, הייתי שם עד 2021. האמת שתכננתי קצת לקחת חופש, כי אמרתי לטבע שזהו מספיק, ותכננתי ככה לקחת איזה חצי שנה חופש, קצת לטייל, קצת לנוח, כי אני בערך מהשחרור רק עובד בלי הפסקה. אבל אז הגיעה הצעה מ-ICL לבוא, אני לא חיפשתי, הייתה פנייה, ואמרתי בוא, יכול להיות מאוד מאוד מעניין. וזהו, אני פה. ספר לי על הדקות הראשונות ברותם, שאתה נכנס בשערי המפעל, איך אתה מרגיש לעומת טבע? זה תעשייה דומה, תעשייה שונה? כן. אז קודם כל אני אגיד שלא, בהתחלה לא ידעתי אפילו לאיפה אני מגיע. היה איזה משפט ככה, כשעוד הייתי בטבע, וכשהבידעו לאיפה אני הולך, אז היו כאלה שניגשו אליי, ואז אמרו לי, וואו, אתה הולך ל-ICL, חברה נהדרת. אבל למה רותם?
זה בערך היה המשפט שתפסו. יש הרבה מקומות נהדרים לעבוד ב-ICL רותם, מקום מאתגר, מקום קשה. אתה בטוח שאתה רוצה להיכנס לתוך הדבר הזה. כשהייתי בתהליכי קבלה, גם במספר רעיונות, והיה לי רעיון עם המנכ"ל, עם רביב, וגם עם אילנה, מנהלת משאבי אנוש של החברה, אז אמרו לי, תקשיב, אתה מבין לאיפה אתה נכנס, אתה צריך לדעת המורכבות, כי אמרתי, עבדתי במפעלים גדולים, ניהלתי, אני מבין מורכבויות, אמרו לי, לא, לא. זה לא מה שאתה מכיר. זה לא מה שאתה מכיר, זה מורכבות אחרת לגמרי, ואני אמרתי, אתגרים תמיד זה משהו שהניע אותי, ונותן לי עניין, דווקא כשהכל יציב ואין שום דבר, אני קצת מאבד מהאנרגיות. ואני אגיד עוד נקודה מעניינת גם בכל הרעיונות, והתחלתי קצת, גם להתחיל באמת קצת לשמוע על רותם, ודיברתי עם אנשים מסוימים כאלה ואחרים גם מרותם, אבל עד שהתחלתי את היום של העבודה לא הגעתי אף פעם לרותם. הפעם הראשונה שנכנסתי לרותם זה כבר אחרי שקיבלתי את התפקיד, וגם פה שאלו, איך לא הלכת לראות את המפעל שאתה הולך לנהל לפני שאתה מקבל את ההחלטה? בסוף זה מפעלים, אתה רוצה לראות לאיפה אתה הולך לעבוד, ואז אני אמרתי להם, תראו, בסוף מפעל זה מפעל, בסוף מה שחשוב זה אנשים. ומהאנשים כבר שמעתי והתרשמתי, אז זה כבר לא משנה איפה אתה הולך לעבוד ומה, מה שחשוב בסוף זה אנשים. האמת שבכלל אני חושב שתכונה שמאפיינת אותך זה החיבור המאוד מהיר לאנשים. זאת אומרת, רואים אותך במפעל, מסתובב, מדבר עם כל שרשרת הייצור, כן. התפעול. זה משהו שאתה משקיע בו גם בשוטף, נכון? זה, כן, אתה צודק. זה אופי, אני חושב שבאמת של מנהלים, החיבור שלי והמקומות שבהם עשיתי והצלחתי, זה דרך החיבור של האנשים. וזה גם החלק שאני מאמין, איך בעצם להצליח. ההצלחה מגיעה מהיכולת להניע את האנשים, לשים את האנשים הנכונים במקומות הנכונים, ולדחוף אותם באמת ממקומות של הצלחה, לרתום אותם לאתגרים. ובטח אנחנו נדבר על כל האתגרים של רותם, זה הדרך היחידה באמת להצליח, כי באמת הנכס הכי חשוב והכי משמעותי שיש למפעלים זה האנשים. ולא הציודי והמכונות והטכנולוגיות, כי זה בכסף אנחנו יכולים לקנות. לשים את האנשים הנכונים זה הדבר הכי חשוב שיש במפעל. אוקיי, קצת בוא נדבר ונכניס את המאזינים שלנו להבנה. קודם כל, מה אנחנו מייצרים ברותם? מה הפיינל פרודקט? ממה אנחנו עושים את הכסף בסופו של דבר? תראה, זה לא בטוח שכולם יודעים באמת מה אנחנו עושים ברותם ומה באמת בתעשייה, ולא רק מה אנחנו עושים, גם מה החשיבות הגדולה שיש לתעשייה הזאת, בוודאי בישראל, אבל גם ברמה העולמית. ברותם אנחנו, קודם כל אני אגיד שזה באמת מפעל גדול מאוד בדרום, מפעל מאוד מאוד משמעותי בנגב, אחד המפעלים היותר משמעותיים שיש בנגב, אולי מעט, כמו ים המלח, מעט יותר גדול, אבל יש לו נוכחות מאוד גדולה עם מספר עובדים מאוד מאוד גדול, שאנחנו יש לנו עובדים ישירים שלנו 100,000 עובדים, יש לנו עובדים עקיפים, שזה אנחנו מגיעים למעל 3,000 עובדים, ובסוף, בטוטל, כשאתה באמת מסתכל על סך המעטפת שרותם באמת נותנת תעסוקה והכנסה, זה קרוב ל10,000 אנשים שחלק ניכר מהם בדרום, כולל גם כמה אלפים מהמגזר הבדואי. רותם, אנחנו בעצם עושים מספר דברים, אבל הדבר העיקרי שאנחנו עושים בעצם, זה דשנים לתעשיית החקלאות. אנחנו עושים עוד מספר, אנחנו מתעסקים גם בנושא של דשנים, גם בנושאים של חומצות, וגם בדשנים מיוחדים. אבל העיקר שלנו באמת מתעסק בחומצות ובדשנים, שבעצם הולכים לחקלאים בכל מקום. אמרת רק כדי להבין היום, התעשייה הזאת זה אחת התעשיות היום הקריטיות שיש בעולם. ייצור של דשנים, לא כולם מבינים, לא כולם יודעים גם להעריך, אני חושב, בחלק מהמקומות, אבל בסוף כל דבר שאתה אוכל, שאתה הולך לקנות, ללא התעשייה הזאת זה לא היה קיים. היום העולם מתפתח, כמות האוכלוסייה רק הולכת וגדלה, אנחנו במשאבים שיש הם לא הולכים וגדלים, והצורך בעצם של דשנים בעולם החקלאות הוא רק הולך וגדל, וזה כדי להאכיל את העולם. ואנחנו מאכילים רותם והחברת ICL, באמת דואגים לסדר גודל של 400 מיליון אנשים שאנחנו מאכילים בעולם. מטורף. זאת אומרת, נגעת פה בשתי דברים
מאוד מעניינים. אחד זה הסיפור הציוני למעשה, שזה מקומות תעסוקה ובמיוחד בנגב. ושתיים, ברמה העולמית, את החשיבות של רותם. אגב, כמה אנחנו מנתח השוק העולמי מבחינת המוצרים שלנו? זה מאוד תלוי במה, כן? כשאנחנו מסתכלים בעולם החומצות, שחומצות חלקם הולכים גם כן לדשנים, בעצם אותו חקלאי באמת שלוקח חומצות ומשתמש איתם לדשנים שלו, ויש חומצות דרך אגב, תעשיית המזון, גם שאתה שותה קוקה קולה או פפסי, גם כן מחומצה שאנחנו מייצרים. בעולם החומצות, בעיקר במה שמוגדר חומצה לבנה, שזה אחד המוצרים העיקריים שלנו בחומצות, אנחנו יחסית גדולים, יחסית משמעותיים. בעולמות כבר של הדשנים הרגילים, מה שאנחנו קוראים commodities, אנחנו, אני לא רוצה להגיד, אבל 3%, באמת אחוז יחסית קטן בעולם, אנחנו מאוד מושפעים ממה שקורה בעולם, אין לנו יכולת באמת לקבוע לא מחירים, אנחנו בעצם הולכים אחרי השוק. ויש לנו ייחודיות בדשנים מיוחדים, יש לנו גם דברים שאנחנו מייצרים בלעדיות ברותם בדשנים מיוחדים, ואולי ניגע גם בהמשך אחר כך, גם איך אנחנו עושים את הדברים האלה, אבל רותם בסך הכל ברמה של העולם היא לא איזשהו מפעל שהוא גדול, היא מפעל שהוא חשוב. ברמה של ישראל אנחנו מפעל מאוד מאוד משמעותי. מפעל גדול עם השפעה גם על רמה אפילו של התל"ג, כן, תוצר לאומי גולמי של מדינת ישראל, יש לנו באמת נתח מאוד מאוד גדול, עם תעסוקה מאוד מאוד גדולה לדרום. אז בישראל אנחנו מאוד משמעותיים. דרך אגב, גם כל הדשנים שיש בארץ היום, שמגיעים, שאנחנו בעצם מגיע מרותם. ועוד כמה וכמה דברים באמת שאנחנו מייצרים במדינת ישראל. אפילו המים המותפלים בעצם, אנחנו חלק מתעשייה של המים המותפלים בישראל. אז רותם באמת נוגעת בהמון המון דברים, עם השפעה בהחלט משמעותית. ואיך אנחנו בתור שחקנים קטנים יחסית בשוק, מצליחים עדיין להיות רווחיים ולהתמודד עם כל השינויים שבאים אלינו אחת לכמה שנים במחירים של המוצרים שלנו? זה ללא ספק אחד הנושאים המאתגרים, ועל אחת כמה וכמה במפעלי ייצור בישראל. הנושא של תחרותיות הוא קשה. העלויות בישראל בכלל בתעשיות הן גבוהות מאוד, וצריך לזכור גם במי אנחנו מתחרים, כן? התעשייה הגדולה שלנו קיימת במרוקו, תעשייה גדולה בסין, ברוסיה, יש באמת שמה קשה מאוד להתחרות בתעשייה הזאת, ולכן הדרך שלנו להתחרות בהם היא באה בשני מקומות. אחד, אנחנו מחפשים את הנישות שבהם באמת יש לנו ייחודיות, ואם זה דיברנו קצת על הדשנים מיוחדים ודברים כאלה שבאמת שם אנחנו יכולים לשמור נתח שוק ורמת רווחיות גבוהה. והדבר השני שאנחנו עושים, אנחנו באמת מחפשים את המקומות שבהם אנחנו מצליחים ועושים פעילויות להוריד ולהוזיל עלויות שלנו כדי לשמור על תחרותיות. ורותם יש לה בהחלט שנים שהן שנים יותר טובות ברווחיות, ויש להם שנים שהן שנים מאוד מאותגרות. בעיקר ההשפעה היא על המחירים עולמיים שאין לנו בעצם, אנחנו צריכים לדעת להגיב לשינויים האלה. כשהמחירים הולכים ויורדים, אנחנו צריכים עד כמה שאפשר להיות גמישים ולהוריד את העלויות שלנו, וכשבאמת המחירים בהחלט עולים, אנחנו צריכים לנצל את ההזדמנות הזאת ולייצר את המקסימום שאנחנו מסוגלים בהם, כדי באמת להרוויח מאותה עליית מחירים שקיימת. אוקיי, זה למעשה מחייב אותנו להיות כל הזמן יצירתיים, כל הזמן להמציא את עצמנו מחדש. עוד שאלה שאני חייב לשאול בשביל הילדים שלי. הילדים שלי אומרים לי, תשמע, המפעל הזה קיים כבר עשרות שנים. מה כבר אתם יכולים לעשות שם? מה כבר הבעיות שיכולים להיות? הרי המפעל עובד, הדברים נמצאים, ובכל זאת אנחנו אנשים די עסוקים. מה התשובה הנכונה שאני אתן להם? אתה צודק שהוא קיים הרבה שנים, רותם משנות ה-50. אנחנו כבר מעל 70 שנה. המפעל שהוא קיים. אחד המפעלים היותר ותיקים שיש בארץ שמצליחים להחזיק הרבה מאוד שנים. וזה לא הולך ונהיה קל, זה נהיה מאתגר ככל שהזמן עובר. ואנחנו צריכים להמציא את עצמנו בהרבה פעמים מחדש, בין אם זה במוצרים חדשים, לנסות להגיע לשווקים חדשים, ובין אם זה באסטרטגיה שלנו לנושא של עתודות הפוספט. יש לנו באמת כמה אתגרים מאוד מאוד משמעותיים ברותם, אבל הדרך לעשות את זה היא בעזרת האנשים. וברותם אנחנו באמת רואים שאנחנו מצליחים כל פעם
באמת לפצח מגבלה או אתגר חדש ולצלוח אותו ולעבור לדבר הבא, ורוב ההצלחות שלנו נעשות בפנים בתוך רותם. וזה עם האנשים הנהדרים, כי יש לנו אנשים שעובדים 20, 30 ו-40 שנה, ויש לנו גם המון חבר'ה צעירים שמגיעים ועובדים ומגיעים ישר אחרי הלימודים, ואנחנו קולטים מהנדסים, ואנחנו קולטים, יש לנו סטודנטים שעובדים אצלנו לדור העתיד. זה לא תעשייה מיושנת, אנחנו אומרים אולי שנות ה-50. שנות ה-50, אבל מי שמגיע היום לרותם, ואחד הדברים שהדהימו אותי, זה באמת החדשנות שיש שם, והיצירתיות שיש שם. זה לא מפעל שעובד בטכנולוגיות בכלל של פעם. אנחנו עובדים עם בינה מלאכותית היום שאנחנו מכניסים למערכות שלנו. ואנחנו עובדים עם מודלים מאוד מאוד מתקדמים, וגם אתה בתפקיד שלך באמת היום, בעצם שאתה אחראי גם על כל הנושא של המכרות, אתה רואה איך אנחנו היום עושים מיפויים של קרקע ומוציאים תוכניות, אנחנו יודעים לעבוד עם רחפנים בכל מקום ואנחנו עושים, ואנחנו קולטים את טובי המהנדסים כדי לעשות את העבודה הזאת, ביחד עם האנשים שיש לנו באמת את הניסיון, ואין לנו באמת, אני אומר, אין יום או חודש שאנחנו לא מביאים איזשהו רעיון, וגם מצליחים להביא אותם לידי ביצוע. וזה פשוט מדהים לראות פעם עוד הצלחה ועוד הצלחה. טוב, אם נגענו בסיפור של אתגרים, בוא, ולא חסרים אתגרים ברותם, אבל בוא תמפה לנו את האתגרים המרכזיים, כפי שאתה רואה אותם. אז רותם, ככה, זה מחזיר אותי למה שאני אמרתי לך אז, שאמרו לי, אתה בטוח שאתה רוצה לבוא לעבוד ברותם, זה מאתגר. אז לא ידעתי עד כמה. כשאמרתי שאני מבין באתגרים, אז כנראה שלא לגמרי הבנתי. יש לא מעט אתגרים שבסופו של דבר דווקא מוציאים מאיתנו את הטוב, האתגרים האלה. האתגר הכי חשוב שבאמת אנחנו מתמודדים איתו, זה כל הנושא של הרזרבות של הפוספט. בסופו של דבר אנחנו בעצם עושים קריאה, ומוציאים פוספטים בעצם מהאדמה. כמו שדרך אגב, צריך להגיד, זה נעשה בכל העולם. זה לא משהו שהעולם לא יכול לוותר עליו, אוקיי? כמו שהזכרתי בהתחלה, אם אנחנו לא נוציא את זה, לא יהיה אוכל לעולם. כך שזה משהו, גם עם כל השיח סביב זה שמשתמשים במשאבי הטבע, זה אנשים שהם לא מבינים באמת, או מנצלים יותר נכון, משאבי הטבע לא מבינים. כי בסופו של דבר יגיעו לכל רזרבה שיש בעולם, אין ברירה. תראה, כל התדמית הזאת, אני רק אגיד על זה איזשהו משפט, גם אני לפני שנכנסתי לחברה, אתה יודע, מה שנראה בחוץ זה לא מה שאתה רואה בפנים. וכשאתה נכנס לתוך החברה באמת, אתה רואה באמת שזה שונה לגמרי ממה שחושבים לפעמים עלינו מבחוץ. גם בעשייה שאנחנו עושים, גם בהשקעות שאנחנו עושים בתחומים כמו איכות הסביבה למשל, וגם בתרומה האדירה שלנו שבאמת אנחנו עושים. אז הנושא באמת, האתגר הזה של אותם רזרבות שיש לנו, הרי ברגע שנגמרים הרזרבות, אנחנו צריכים להתחיל לחשוב מה אנחנו עושים. אופציה אחת היא לסגור מפעל, וזו לא אופציה שעומד בכלל על הפרק. ולכן אנחנו צריכים כל פעם להיות יותר ויותר יצירתיים, ועדיין לשמור על הרווחיות שלנו. אז אנחנו כיום באמת מתמודדים עם הרזרבות שהיום היו אמורות להסתיים ברותם כבר במהלך 26, ובזכות האנשים המצוינים והעבודה הטובה שאנחנו עשינו ברותם, אנחנו מצליחים היום להשתמש ברזרבות שהן כביכול מה שאנחנו קוראים נחותות יותר, שבעבר לא חשבנו להשתמש בהן, האיכות באמת שלהם היא פחותה, והיום אנחנו בטכנולוגיות כאלה ואחרות יודעים באמת להמשיך לייצר מהם. סליחה, זה נותן לנו בערך עוד 6 שנים בערך עבודה, ואנחנו כבר עכשיו צריכים לראות מה קורה אחרי 2030, איך אנחנו באמת ממשיכים משם, ואנחנו עובדים על איזשהם תוכניות, אבל זה אתגר באמת היום הכי גדול. לאפשר גם ברמה של המפעל המשכיות, גם ברמה של הביטחון התעסוקתי לאנשים להסתכל קדימה, כי האתגר הזה לוקח אותנו גם לאתגרים פנימיים. האנשים רוצים ביטחון תעסוקתי, אתה רוצה להמשיך לקלוט אנשים, אנשים רוצים באמת להיות מוטיבציוניים במקום כזה. אז זה אתגר מאוד מאוד גדול, ואם לא היה לנו את האנשים באמת שעשו את העבודה המצוינת בשנתיים, 3 האחרונות, אז היום היינו יושבים פה בסיטואציה אחרת. אתה מכיר, אתם אחראים על הקריאה, ואתם יודעים שאם אנחנו לא היינו עושים, אז כנראה שב-26 כבר היינו צריכים, היום כבר להתחיל לקפל, ולהתחיל לראות איך אנחנו נערכים לסגירה, ובמקום זה אנחנו באמת עובדים במלוא הקצב, ובעצם נערכים להמשכיות.
אוקיי, אם נגעת ברזרבות, בוא כמה מילים על סוגיית בריר, עד כמה באמת זה חשוב לרותם, כי הרי ראינו שעם הביטומני כן אנחנו יכולים להאריך טיפה את הזמן, אבל בוא תן דגש על... אז נגיד שבאמת, אתה אמרת ביטומני, אבל רק להגיד, זה פוספטים שבעבר, כמו שאמרתי, אנחנו יודעים שלא השתמשנו איתם בעבר. סוגיה של שדה בריר היא סוגיה קריטית לרותם, שכבר הרבה מאוד שנים היא על הפרק. אנחנו יודעים להגיד שבאמת יש לנו רזרבות של פוספט מאוד איכותי, שצריך להגיד גם בסוף אם רותם לא תשתמש באותם רזרבות, יבוא הזמן ומישהו יעשה שם קריאה של אותם רזרבות, כי כמו שאמרתי, אין תחלופה לנושא של פוספטים בעולם. כמו שיש תחלופה דרך אגב, אבל בסוף האדם באמת, הוא משתמש בהרבה מאוד מהמשאבים מן הטבע, כל דבר. אם זה בדלק, אם זה בגז, ואם זה... לרוב הדברים יש תחלופה. אני באתי עם רכב חשמלי לפה, אז בסוף גם יהיה קצת תחלופה לדלק, ואנרגיה מוצאים תחלופה מהשמש, מהרוח. לתחלופה באמת של פוספטים, אין לזה תחלופה, ולכן מישהו בסוף יעשה שם קריאה. שדה בריר, אנחנו באמת משקיעים המון מאמצים, ועובדים בניסיונות עם כל הגורמים, אוקיי? בעיקר גורמים ממשלתיים, כדי באמת שנוכל לראות איך מקדמים, לא רק את השלב של קריאה, אנחנו מדברים בשלבים לפני זה, לעשות סקר, לראות סקר סיכונים, כדי באמת להוכיח לכולם, כי אנחנו יודעים שאין שום סיכון, בוודאי לא סיכון לאנשים, ולא סיכון סביבתי, ולא זיהום מקריאה. מי שיבוא לראות את הקריאה, ואנחנו עושים המון סיורים, ואתה מכיר טוב מאוד, כי אתה מוביל את אותם סיורים. באמת זה נהדר לראות איך כולם מופתעים כל פעם מחדש, עד כמה העסק נראה שם טוב. כשאתה בונים רחוב וצוללים כביש, יש הרבה יותר זיהום ואבק, או שעדר כבשים שעובר במדבר ואנחנו עובדים בנגב, עושה הרבה יותר אבק ממה שאנחנו עושים, אבל יש תדמית שמאוד מאוד קשה לשנות אותה. אנחנו ממש כבר יכולים לאחר את הרכבת עם שדה בריר, וזה בעצם יכול בהחלט לשים אותנו גם באיזשהו סכנה, שהאתר לא יהיה לו המשכיות שנים. זה המצב בהחלט. השדה בריר הוא היום אחד הנקודות באמת, והמאמץ להביא את שדה בריר הוא בכל הרמות בחברה. ממנכ"ל החברה רביב צולר, ומטה כולם עוסקים בזה ממש ברמה היומית. למעשה, אז בלי שדה בריר, אז הקיום שלנו רק לעוד כמה שנים, אם אני מבין ממך. לא חייב, אנחנו כרגע, בלי שדה, כרגע, כמו שאמרתי קודם, אין לנו שום דבר כרגע מעל שנת 2030, 2029, ולא בטוח ב100% שיהיה, אנחנו נחפש חלופות, אבל אני מזכיר שהחלופות שנמצא, הן גם צריכות להיות כלכליות. לייצר בכל מחיר, אנחנו בסוף עסק שצריך להרוויח. אני חייב להגיד, זה גם עסק מאוד ציוני, שבאמת מחיה את הדרום, בכל הבחינות, אבל בסוף זה עסק שגם צריך להרוויח, ואנחנו, אם לא יהיה לנו את הדברים האלה, אז זה בהחלט יכול להביא אותנו מצב שאנחנו נצטרך לראות בשנתיים, 3 הקרובות, לאן פנינו מועדות. אוקיי, נגעת קצת על השקעות בתחום האקולוגיה, אז תן לנו ככה סדר גודל על כמה אנחנו מדברים, אלפי דולרים, מאות אלפים, מיליונים, מה... אני חושב שבאמת אחד המפעלים, זה לא סוד שגם מפעל שהיה מאוד בעייתי בתחום של אקולוגיה וזיהומים בעבר, מזכיר, מפעל משנות ה-50, חלק מהציודים שלנו עוד משנות ה-60-70, יש לנו כלים במכרה שעד היום עובדים שהם כבר עברו את שנות ה-40, כן. נוסעים כבר מעל 40 שנה, כמעט 24/7, ואנחנו נמצאים בתהליך באמת של התאמה בהתאם לדרישות של הרשויות, ואם אנחנו מדברים על ההיתרים שאנחנו מקבלים, בהשקעות עתק. כשאני אומר השקעות עתק, אני מדבר על מאות מיליוני שקלים בשנה. מדבר על מאות מיליוני שקלים בשנה, שאנחנו משקיעים, אנחנו עובדים בתוכנית ובצמוד עם המשרדים השונים, ובאמת בראשם משרד לאיכות הסביבה. ויש לנו תוכנית רב-שנתית, ואנחנו קודם כל ובראש וראשונה עובדים לפי החוק, ועושים את כל מה שנדרש. ואני חושב שיש לנו גם הישגים מאוד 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 יפים שעשינו בשנים האחרונות, אם זה בפלטות, ואם זה בשפכים לאגמים שאנחנו הפסקנו, ירדנו ל0, ואנחנו היום מייבשים ומטפלים.
אנחנו נכנסנו לתהליכי שיקום מאוד מאוד אני משמעותיים. זוכר שזה היה נראה כמו משימה בלתי אפשרית לפני שנה וחצי. אבל זה, ניר, זה מה שאמרתי קודם, האנשים שעשו את השינוי, כשבאנו ואמרו שצריך לרדת לאפס שפכים, והיה לנו 4 בריכות מאוד מאוד גדולות של שפכים חומציים, מי שיזם הביא את הרעיונות, איך אפשר באמת להפסיק, ואיך אנחנו לוקחים את אותם זרמים, ומנתבים אותם למקומות אחרים, דרך אגב, וגם יודעים לעשות מזה מוצרים, זה אנשים ברותם. לא הלכנו לחברות חיצוניות, לא הבאנו מומחי על, לקחנו את האנשים הנכונים, סליחה, הושבנו אותם בחדר, ובנינו תוכנית, והיום אנחנו משקמים את האגמים, במקום להמשיך ולהזרים אליהם. אוקיי. אני חייב גם להבין, אנחנו בתקופת מלחמה, בוא תספר לנו על מה המלחמה עשתה לרותם, קודם כל כמה מגויסים בכלל היו מרותם, איך הצלחנו ועדיין מצליחים לעבור את התקופה המאוד קשה הזאת, איך זה בדיוק השפיע על רותם, איך זה השפיע עליך? אז קודם כל, עברנו ואנחנו עדיין עוברים בתקופה שהיא מאוד לא פשוטה, בוודאי גם כל אחד ברמה האישית. אני גם אגיד שגם היה לנו באמת אירועים מאוד מאוד טרגיים ברותם. יש לנו את יבגני שהיה חשמלאי במפעל, שבאמת ב7 לאוקטובר בבוקר, כשהוא בילה בפארק באשקלון, ועם ההזעקות הראשונות נסע הביתה עם המשפחה והילדים, בעצם הם נרצחו בדרך, הוא ושני הילדים, ואשתו כמובן. והיה לנו גם מקרים ואירועים של בנים של עובדים וגם של קבלנים, באמת שנרצחו. אז היה לזה בפן האישי מאוד מאוד קשה, ואנחנו עוטפים באמת גם את האנשים וגם את המשפחות, גם עובדי קבלן וגם עובדי חברה כאחד, ומלווים אותם. ברמה של המפעל, אנחנו באמת נערכנו קודם כל לראות איך אנחנו מתמודדים עם האנשים באמת שיוצאים למילואים. ומצד אחד נותנים תמיכה לאנשים שנמצאים. ואנחנו הגענו באמת בשיא לסדר גודל של מעל 165 אנשים, ברותם בלבד, שגויסו בצו 8. חלק גדול מהם היו מעולמות של ייצור, מהמכרה, ונדרשנו לעשות הרבה התאמות כאלה ואחרות, כדי שבאמת נוכל להמשיך ולייצר ולגוע. סדר גודל של 20%. כן. יש מחלקות, כמו במכרה אצלך, שאנחנו יודעים גם הגענו ל-50%, ו-40% מהאנשים מגויסים. אז הורדנו משמרות, עשינו שינויים הרבה כדי שנוכל להמשיך לייצר. וההירתמות גם הייתה בצד השני, כי אנשים שנשארו בעבודה בעצם נדרשו להגיע יותר. אז קודם כל, הצלחנו לשמור על ייצור באופן מלא, התאמנו משמרות, עשינו פעילויות, לא פגענו בכלל בייצור. אפשרנו גמישות מלאה בימים הראשונים, באמת אולי אפילו בשבועות הראשונים של המלחמה, אפשרנו לאנשים להיות בבית, לעבוד מהבית, לאמהות להישאר עם הילדים, לדווח על זה באמת עבודה, כדי שלא תהיה גם לאנשים פגיעה בשכר, וזה אחד הדברים שמייחדים גם את ICL וגם את רותם, באמת האכפתיות לעובדים בכל שלב, ולא כמו שראינו הרבה במקומות אחרים שבאמת לא פעלו באותה צורה, וככה אנחנו הצלחנו באמת לשמור גם על רציפות של תעסוקתית, רציפות של ייצור, לא פגענו בייצור, לא פגענו במשלוחים, אז זה בצד של בתוך המפעל, עם הרבה מאוד אתגרים והמון עבודה של כולם, גם מנהלים, גם הוועד שבאמת עובד בשיתוף פעולה מלא איתנו, גם משאבי אנוש באמת שעטפו את כל התהליך הזה ואת האנשים ואת המשפחות שנשארו, כי באמת יש אנשים במילואים, נעשו המון עבודות. אבל המלחמה גם השפיעה על רותם, אתה בוודאי מכיר גם בעוד היבטים, כן? אנחנו רותם כמפעל גדול שמשנה המון, יש לנו 3 רכבות ביום שיוצאות לנמל אשדוד, יש לנו אוניות שעוברות דרך התעלה, כדי לשנע, אנחנו משנים באוניות, במספר מאוד מאוד גדול של אוניות את המוצרים שלנו לעולם, וגם היה לנו במלחמה עצירה של הרכבות, והיינו צריכים להיערך לזה, ואז עברנו לראות איך אנחנו משנעים לאשדוד במסעיות, אבל הדבר המשמעותי באמת, שעד היום דרך אגב אנחנו מאוד מאוד מושפעים, זה יכולת באמת לשנע לעולם באוניות. קשה להביא יותר אוניות, למצוא אוניות שמגיעות לנמל אשדוד, בהתחלה היה מאוד קשה. העלויות השתנו, כי אוניות כמו שצריכות להקיף היום את כל אפריקה, העלויות בצורה מאוד מאוד משמעותית השתנו, כך שזה עוד חלק בתוך
כל ההשפעות שלנו. טוב, דיברנו למעשה על האתגרים, בראשם הרזרבות, השקעות העתק בתחום האקולוגי, שלמעשה הן נותנות לכולנו חיים טובים יותר, אבל הן לא מניבות מבחינה רווחית. נכון. על שדה בריר, על הקושי מול הרשויות לקבל את זה. אתה אופטימי? אני אופטימי. אני חושב שלא רק אני אופטימי בחברה. אם היה לנו הרבה אנשים פסימיים, אז לא היינו מצליחים להגיע לאיפה שאנחנו נמצאים. ומהמקום של האופטימיות הזאת, אנחנו מצליחים בעצם לייצר את ההמשכיות שלנו ואת הרעיונות. אז אני בהחלט אופטימי. גם כי אני רואה את העשייה שיש, וגם כי אני רואה את היכולות ואת האנשים שיש מסביבנו ברותם. אז אין לנו אופציה אחרת, אנחנו חייבים להישאר באמת אופטימיים. כי אם הייתי לוקח אותך, רניר, 2 אחורה, כשלא היה לנו התודות של פוספט ולא היינו אופטימיים, אז כנראה לא היינו יושבים פה היום, נכון. ומדברים עד 2030. אז אין לנו אופציה אחרת. טוב, שאלה שבאמת מעניינת אותי, כמה מיילים אתה מקבל ביום? הרבה. קצת הרבה מדי. אבל זה לא ייחודי דרך אגב ל-ICL או לרותם, כן? בכל החברות יש הרבה מאוד מיילים, אבל עם השנים והזמן אתה יודע לסנן מה שחשוב ומה שלא. אני דרך אגב, יש הרבה, אני אגיד שבכלל בעבודה כמו שלנו, כי זה מתחבר למייל שלך, האיזון בית עבודה זה נקודה שהיא מאוד חשובה, ואני מקפיד את זה גם לעובדים. כי אתה יכול להישאר כל יום עד 12 בלילה, לבוא הביתה ולעבוד עד 12 בלילה, כי המיילים זורמים, אנחנו גם עובדים כל העולם, אז כל אחד בשעות שלו וישיבות עם חול. ואחד הדברים שנותנים לנו את היכולת להמשיך לאורך שנים בעבודה הזאת, זה לעשות איזון, ונגעת בהתחלה תחביבים, כדי לשמור על הדברים האלה. אז כשאני מגיע הביתה בערב, אני לא פותח את המיילים. כשיש דברים דחופים, בוודאי, אנחנו מפעל שעובד 24/7, ויש את הטלפון ויש את הדברים האלה, וזה גם מה שאני מבקש מהאנשים שלי. לא צריך לשלוח מייל ב-9 בערב, ב-10 בערב, אתה מגיע הביתה, תהיה עם המשפחה, תהיה עם הילדים, תעשו כדי שמחר יהיה אנרגיות מחודשות לבוא לעבודה, ושום דבר דחוף לא קורה בשעות האלה. אגב, זה משהו שאתה הבאת לארגון, זאת אומרת, אני זוכר שהיינו נמדדים בכמה אנחנו זמינים וכמה עונים כן. בשעות לא שגרתיות, זה משהו קצת שונה שאתה הנחלת אלינו. אז כולם תמיד זמינים כשצריך, אבל צריך באמת להיות זמינים רק למקרים באמת שדחופים, ואני מאמין שמה שאתה לא תצלחת לעשות באותו יום שהיית 8, 9 או 10 שעות בעבודה, זה כבר לא יעזור אם תמשיך 11-12, זה יחכה לך למחרת. ואנחנו לא רצים לדווחים קצרים, שעכשיו אנחנו ניתן את כל כולנו, ואחר כך אנחנו נהיה מאוד מאוד מותשים, אלא פה זה מרתון. ובמרתון אתה צריך להיות באמת לרוץ, ואתה רץ, מרתון אתה צריך לרוץ בקצב קבוע, ככה אתה יכול להמשיך ולהגיע למרחקים מאוד מאוד ארוכים, וככה אנחנו באמת, ולכן אנחנו יודעים לשלב את הדברים האלה, ואנחנו מאוד שמים את הדגש גם על האווירה ברותם. ואתה רואה את זה גם, ניר, ואתה מרגיש שהאווירה ברותם היא אווירה של עשייה. האווירה באמת שיש הערכה לדברים שאנשים עושים. העצמה של האנשים שנמצאים היום ברותם. אנחנו נותנים כמות הוקרות על כל פעילות שיש בעצם. כי המקום להצלחה היא באמת המקום של הצמיחה של האנשים, והיכולת לדחוף אותם, לדחוף קדימה, ואנשים באים עם חיוך. אפשר לעשות הכל או בחיוך או לא בחיוך, ואני חושב שבסוף, בדרך שאנחנו עושים את זה, אנחנו צריכים להגיע ליותר. טוב, אילן, אנחנו לקראת סיום, אז לפני שאני יודע לך, יש לנו פינה קבועה, שזה 5 שאלות ב5 שניות. אני שואל אותך שאלה, יש לך 5 שניות לענות עליה. שאלה ראשונה, כשאתה לא בעבודה, אתה? או שאני מטייל, או שאני במשפחה. יפה. משהו אחד שלא תצא מהבית בלעדיו? למעט הפלאפון, כן? אז בגיל, בלי משקפיים אני לא יכול לעשות שום דבר, בלי שקפי ראייה, אז אני אחזור אני הגעתי כבר פעם לעבודה ולא היה משקפיים, והייתי צריך לנסוע לסופר פארם, כי אני לא רואה, בלי משקפי ראייה אני לא רואה כלום. אז אני לא יכול לצאת בבית. כמה זוגות משקפיים? יש בערך בכל מקום 2. טוב, אם לא היית מנהל בכיר בתעשייה, היית? וואו. אולי הייתי וטרינר.
אני בבית עם כלבים, עם חיות, יש לי הרבה. יש לך איזה מפלצת קטנה שאתה... גם כלבה גדולה וגם כמה קטנים, והיה לי סוסים והיה הכל. יותר בקטע של סוס, זה הכרעה של כלב וסוס. ניסיתי לרכב עליה, לא הולך. הדבר שאתה הכי אוהב ברותם הוא? המשפחתיות והאנשים. ולקראת סיום, אילן, מסר שיש לך להעביר למאזיננו? אני חושב כל אתגר שנשים לנו לפנינו, בניהול נכון עם האנשים הנכונים, אנחנו נצליח לעבור אותו. קודם כל, אילן, היה לי כיף לארח אותך בפודקאסט. גם למדתי מהפודקאסט לא מעט. אני מאחל לך ולכולנו שתמשיך להציג אותנו להישגים, ושנגיע למקום של נחלה לצד חדשנות ועשייה, מה שאנחנו מבצעים. תודה רבה לך, וניפגש בפודקאסט הבא.